רחלי עופר. אני מתכבד להזמין את הרב דוקטור יואל בן נון. אני פותח פה בדברים בדחילו ורחימו, מפני שידידי וראי רבי חנן פורת ז"ל כבר לא כאן, והוא לא יושב מולי כדי להסתער עליי ולהילחם את מלחמתו ואת מלחמת קבר רחל. אז אני, אבל אני רואה אותו לנגדי לא פחות ממה שאני רואה אתכם. אז אני בכל זאת אומר את הדברים שלי, כך עשיתי תמיד ואין לי דרך אחרת. איך אימצו היהודים את רחל אמו של בנימין? היהודים האלה תמיד הם מספחים, מתפשטים, אתם יודעים. תודה. יש להם איזה נטייה כזאת, היהודים, אני מתכוון לבני יהודה. הייתכן שבנימין הוא היחיד בין כל בני יעקב שנולד בארץ, ובמקום שנולד מתה אמו ונקברה. ושם, במקום שבו נולד בנימין ומתה אמו, לא תהיה נחלת בנימין, אלא נחלת יהודה, כי כתוב בית לחם, ואין לנו בית לחם אחרת. וואו, איך זה יכול להיות? אני אמרתי לכם, אני כבר רואה לנגד עיניי את חנן, נטען באנרגיות ותכף קם להסתער עליי. אז בכל זאת אין לי דרך אחרת. אגב, כשחנן ז"ל נשא לאישה את תיבדל לחיים את רחל פה בכפר עציון, כולנו חייכנו על הקשר הזה, כי הקשר של חנן לקבר רחל היה לא פחות, רחלי עופר, לא פחות מהקשר בין רחל המשוררת לרחל המקראית, וגם את רחל, חנן ורחל, זה היה בשבילנו איזה סוג של השתאות בחתונה ההיא. ונדמה לי שיש פה עוד אנשים, כמה אנשים שהיו בחתונה ההיא. ובכל זאת, אני טרחתי והבאתי איתי את מדרש ההלכה בספרי, וזאת הברכה. יש שם איזה, כנראה איזה ויכוח סמוי על הפסוקים, ואתה במיכה ואתה בית לחם אפרת, הצעיר להיות באלפי יהודה, נמך לי יצא להיות מושל בישראל, מוצאותיו מקדם ימי עולם. אני מצטט את כל הפסוק ממיכה, שברוך שמדבר על דוד. ואין אפרתה אלא בית לחם, שנאמר ותמות רחל ותיקבר בדרך אפרתה היא בית לחם. רבי מאיר אומר, בחלקו של בנה מתה. בום. רבי מאיר, שאנחנו חיים מאורו במשנה, לא יכול לקבל שרחל לא מתה ונקברה בנחלת בנימין, אלא בנחלת יהודה. לא יכול לקבל את זה. הרמב"ן, לפני שעלה ארצה, חשב כמו רבי מאיר. כשעלה ארצה, הראו לו את קבר רחל. נו, הוא התפתל, נאלץ לקבל. יש עוד פסוק
בתנ"ך שאומר משהו לכאורה מפורש. ממש מפורש, נכון? שמואל א', פרק י', שמואל א', פרק י', ויקח שמואל את פח השמן ויצוק על ראשו וישקהו, ויאמר אלוקים שכחה השם על נחלתו לנגיד, את שאול, משבט בנימין, המלך הראשון. בלכתך היום מעמדי ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצלצח. ואמרו אליך נמצאו האתונות. היהודים לא ירפו ולא יוותרו. בתוספתא במסכת סוטה מסבירים את הפסוק הזה בהסבר יהודי. האנשים שנמצאים עכשיו עם קבורת רחל יגיעו לגבול בנימין בצלצח כשתפגוש אותם. וואלה, פלפול יהודי. אבל הוא מעיד שבימי חז"ל היה ויכוח על השאלה הזאת. כי רבי מאיר אומר בחלקו של בנה נקברה. זה כל כך הגיוני. במקום שהיא מתה היא גם נקברה, לא סחבו אותה. אגב, ממה היא מתה? עוד פעם, דוקטור אחלי אופר, דליה רביקוביץ' פרשה שהנפש יוצאת זה הנשמה, נכון? אבל במקרא, צאת נפשה זה אדם. רחל מתה משטף דם פנימי, זה כתוב. ושאלתי רופאים ואמרו לי, שטף דם חיצוני, ידעו לעצור שטף דם פנימי? לא ידעו לעצור. והיא כן ערה, והיא כן מגיבה, והיא קוראת לו שם. כי בשטף דם כזה, זה לוקח זמן עד שהיא מתה. זה לסוגריים, רק כי ראיתי את השיר של דליה רביקוביץ' שלא הגעת אליו ולא יכולתי לא להגיב. רחל מתה ונקברה בנחלת בנימין, זה כל כך פשוט לרבי מאיר, זה כל כך פשוט אצלי. זה לא נגמר פה. זה נמשך אל ירמיהו. אתם יודעים, ירמיהו, מהנתות, מארץ בנימין. מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין. ירמיהו היה מאוהב ברחל ובאפריים, נכון? אבן יקיר לי אפריים, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. למה הוא כל כך מאוהב ברחל ובאפריים? אני אגיד לכם מה אני חושב. זה לא כתוב במפורש, אבל זה מתבקש. מי נשלח לענתות? אביתר. נכון. אביתר, מבני אלי, משילו. משרידי הכהנים בשילו. הוא נשלח לענתות על ידי שלמה, כי נשאת אהרון השם לפני דוד אבי, וכי התענית בכל אשר התענה אבי. וירמיהו יבוא לירושלים ויגיד, זה מופיע פעמיים, אבל זה כנראה קרה פעם אחת. כשילו יהיה הבית הזה, למשפט העמידו אותו, להרוג אותו רצו, כשילו, יש לו קשר לשילו. אז ירמיהו הכהן מהנתות, יש לו קשר לשילו, והוא מאוהב ברחל ובאפריים, הוא צפוני. והוא אומר, קול ברמה נשמע. נהי בכי תמרורים רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה כי איננו. ירמיהו, מהיכן שחררו אותו כאשר החריבו רשעי בבל את בית השם ואת ירושלים? מן הרמה, בצומת הדרכים, ורובכם יודעים איפה זה, אל רם, מצפון לירושלים. אז אל תיכנסו עכשיו לכפר אל רם, מספיק לכם לעמוד בצפון, בקצה צפוני של פסגת זאב, או באדם, גבע בנימין, ולהשקיף על קובור בני ישראל למטה, ולהשקיף על רמה למעלה,
ומחנה שבויים, גולים מירושלים, רחל מבכה על בניה, בנחלת בנימין. ולמטה שם קובור בני ישראל, כשהולכים להם בהמשך הוואדי, מגיעים לעין פרה. ואילו יכולתי, הייתי לוקח את רמב"ן ועוד כמה אנשים לטיול שם, ומראה להם שאפרת יכולה להיות גם בבנימין. אבל בית לחם? רגע, בית לחם זו האהובה שלנו, שגם אני הסתובבתי בסמטאותיה, אני חושב, ירון עוד לפניך, וחיפשתי בה את דוד ואת ישי, ולא חיפשתי בה את רחל. כתוב עליה בית לחם יהודה, במגילת רות. וגם דוד, בן איש אפרתי הזה מבית לחם יהודה. זאת אומרת, בחלק מהמקומות הכתוב מדגיש בית לחם יהודה. יש עוד אחת? בטח, בגליל. אנחנו אומרים בית לחם הגלילית, אבל במקרא לא כתוב הגלילית. כתוב בזבולון, סתם בית לחם. ואולי הייתה עוד אחת? בבנימין? יכול להיות. אני רוצה ללכת מפה, לעשות צעד אחד, כאילו למקום אחר. פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה, אל מי? אל יוסף. כשיהודה מנסה להציל את בנימין מאחיו, שהוא עוד לא יודע שהוא אחיו. ויגש אליו, ככה, ישר בעיניים, כמו שאבא שלי זל היה מסביר. קרוב מאוד וישר בעיניים. ויאמר בי אדוני, דבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחרפך בעבדך, כי חמוך כפרעה. אדוני שאל את עבדיו לאמור, יש לכם אב או אח? ואומר אל אדוני, יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן, ואחיו מת, ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו האבור. ותאמר אל עבדיך, הורידו אליי, אשים עיני עליו. ואומר אל אדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו, ומת. מי ימות? הילד? אבא? שניהם? ותאמר אל עבדיך, אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם, לא תספון לראות פניי, ויהי כי עלינו לעבדך אבי, ונגד לו את דברי אדוני, ויאמר אבינו, שובו שיברו לנו מעט אוכל, ונאמר לא נוכל לרדת, יש אחינו הקטון איתנו וירדנו, כי לא נוכל לראות בני האיש, ואחינו הקטון איננו איתנו, ויאמר, עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם, כי שניים ילדה לי אשתי. מי אומר את זה? יהודה בן לאה. יהודה בן לאה. שניים ילדה לי אשתי. האהובה, רחל, זאת שהוא רצה. אנחנו כולנו צופים. אנחנו, בני לאה וכל האחרים, אנחנו צופים. אישה אחת רצה יעקב, ושני בנים היו. זהו. זה פשוט מצמרר לחשוב על יהודה בן לאה, הוא רוצה להציל את בנימין, והוא אומר בשם אבא, אתם ידעתם, כי שניים ילדה לי אשתי. ויצא האחד מאיתי, ואומר, אך טרוף טורף ולא ראיתי ודנה. ואני לא שוכח את היום שבו קראתי במנחה של שבת מקץ בבית הכנסת באופרה, וגופי הצטמרר כולו, ופתאום קלטתי שיוסף לא ידע כלום על טרוף טורף, ולא על סעיריזים, ולא על כותונת בדם, הוא לא שמע פרשת שבוע, והוא לא ידע שאבא מתאבל עליו, והוא חשב שהוא סולק מן הבית, כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי, קרא לבנו בכורו, והוא לא ישים את אף אחד, הוא אמר, זה מאלוהים, אני כנראה חטאתי. והוא לא שלח שליח אל אביו, רבנו הרמב"ן, לא בגלל שהוא רצה לקיים את החלומות, כי החלומות כבר התקיימו לפני שהוא שם את הגביה, והוא לא רצה לבחון אם הם חזרו בתשובה, כמו שפרשו האחרים רבים עד היום, כי הוא כבר שמע אותם מתחרטים, לפני שהוא שם את הגביה. הוא רצה את בנימין אצלו. ופתאום יהודה מסיפר ליוסף מת השם ממש, כשלוח השם.
רק מתוך רצונו להציל את בנימין. הוא סיפר ליוסף שאביו, אתה חי בטעות. אתה חי בטעות שנשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי, אתה חי בטעות. אבא שלך חי בטעות של טרוף טורף, ואתה חי בטעות של נשני. ואומר אך טרוף טורף ולא ראיתי ודהנה, ויצא אחד מאיתי ואומר אך טרוף טורף ולא ראיתי ודהנה, ולקחתם גם את זה, ולא יכול יוסף להתאפק. אז מה קרה ליהודה? יהודה, כשהוא העמיד את יעקב ואת רחל, וכל האחרים צופים מהצד, והוא מוכן להיות עבד במקום בנימין, כדי להציל את אבא, ולהציל את בנימין, הוא זכה לאחד את האומה הזאת, לחבר מחדש, להתחבר מחדש אל יוסף. הוא שבר את חומת הטעות הכפולה של אביו ושל יוסף. והזכות הזאת היא מעשה אבות סימן לבנים, מפני שבבית לחם יהודה יגדל דוד. על מה? על מה שכתוב בסוף מגילת רות, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. מה המעשה הראשון שדוד יעשה כשהוא רק יוכל? לכבוש את יבוס כדי לאחד את נחלות יהודה ובנימין, כדי לבנות את בית ישראל בירושלים, שזה החיבור בין רחל ולאה. זה יהודה, מסר את נפשו על החיבור הזה ועלתה בידו. יהודה, דוד. ברוח זאת אני מבקש לחזור לפרשה המוזרה ההיא ולומר, רחל בכתה על הגולים, על בנה כי איננו. ברור בירמיהו למה הכוונה, ממחנה השבויים בהרמה שחררו אותו רשעי בבל, הם שחררו את ירמיהו, נתנו לו להצטרף לשארית של גדליה בן אחיקם. מוריי ומורותיי, השארית הזאת נרצחה בידי, בטבח מטורף. זה לא רק גדליה בן אחיקם, זה כל אלה שהיו איתו, עם החיילים הקסדיים כמובן, אבל גם עם 70 ישראלים שבאו משכם ומשילה ומשומרון. ואת כל הגופות הוא השליך לתעלה, לבור שיפריד בין מלכות ישראל למלכות יהודה למלכות ישראל, שעשה מלך יהודה חפר כתעלה אנטי מרכבתית, אנטי טנקית, מפני המרכבות של ממלכת ישראל מתחת למצפה. שנים נסענו שם מאופרה לירושלים על כביש 60 של פעם, דרך רמלה על בירה, ואני נוסע תחת שער המצפה, נכנס לתוך העמק הצר הזה, אתה אומר, איפה הבור פה בדיוק? אני לא כהן, זה בסדר. אף כהן לא שאל את השאלה, מותר, אסור. יש פה איזה בור שמכיל עשרות, אולי מאות גופות, קבר אחים של השארית האחרונה של בית ראשון שהושלכה לתוך תעלת הפילוג. והיהודים האלה שנשארו עם יוחנן בן קרח, ירמיהו מ"א, ברחו, כי הקסדים יבואו ויענישו אותם, וברור, יגלו את כולם לבבל. אז במקום לגלות לבבל הם עשו מה? גלו למצרים. אבל לפני שהם גלו למצרים, הם ישבו בגירות כמהם אצל בית לחם. ארי, אתה יודע איפה גירות כמהם? כן? מה? יש לך איזה... מה? נחל המעיינות. אני זוכר שאמרנו את זה היום. אבל יש לנו אחיזה של ממש ברעיון הזה? רק שזה מקום סביר לשבת שם, נכון? בינתיים כזה. אצל בית לחם. גירות כמהם, מי שמע על המקום הזה? לא נזכר עוד פעם.
הם בורחים, הם בדרך לגלות השנייה, למצרים. היהודים האלה שברחו, לא ויתרו לירמיהו ולא שחררו אותו כמו שעשו אנשי בבל, הם לקחו אותו איתם בכוח. הוא אמר להם לא, והוא אמר להם בשם השם, הם ביקשו נבואה, 10 ימים חיכה, כלום לא עזר, הם לקחו אותו בכוח. רחל מבכה על בניה כי איננו, בהרמה בבנימין, נכון, אבל גם בבית לחם יהודה, כי היא מבכה לא רק על הגולים לבבל, גם על הגולים למצרים. ואני, זאת ההשערה שלי, שכבר בתקופות קדומות מאוד, רחל המבכה על בניה, היהודים לא ויתרו על זה שהיא תבכה גם עליהם. שהיא לא תבכה רק על יוסף ובנימין ועל הישראלים שהוגלו בבלה, אלא גם על היהודים. יהודים גם גלו בבלה, ירושלים. אבל גם היהודים, השארית שנשארה בארץ שגלתה למצרים, גם עליהם רחל צריכה לבכות. וברוח זאת אני מבין איך קבורת רחל עברה מנחלת בנה אל נחלת יהודה, באיזה סוג של חיבוק שיהודה בן לאה התחיל בו, שדוד המשיך בו, שעלה בידם לאחד את עם ישראל בחיבור הזה של ירושלים בין שתי אנשים, רחל ולאה, בגבול רחל ולאה. ולכן אם, גם אם מצד הפשט ההגיוני והסביר רחל בחלק בינה נקברה, היא לא יכולה שלא לבכות על בניה כי איננו גם על הגולים מצרימה, ומשם צמחו שני מקומות, אלא שהצפוני נשכח. ומסורת לא החזיקה בו חוץ מהמסורת הערבית שם. ולכן נשאר רק קבר רחל אשר על דרך אפרתה היא בית לחם יהודה, רק יהודה לא כתוב שם. ככה אני משער שזה קרה. ולכן אני אוהב את שני המקומות האלה. בבדיחות שהלכו אצלנו היו אומרים שאם אתה בית ספר שדה כפר עציון, אז רחל קבורה בבית לחם יהודה, ואם אתה בית ספר שדה עופרה, אז היא קבורה בקבור בני ישראל. זה פשוט תלוי איזה... אני הייתי בשני המקומות ואני אוהב את שני המקומות. ויותר מכל אני אוהב את החיבוק של יהודה את בנימין שהציל את משפחת יעקב, ואת כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. ותמשיכו להגיד שיש יהדות ויש ישראליות, יש יהדות ישראלית. ומי שהבין את זה זה דוד בן גוריון, שאמר מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל. הוא הבין בדיוק מה הוא אומר, זה ניסוח שלו לחבר את יהודה וישראל לעץ אחד, לגוי אחד. אני רגיל לשאול על הפרק הזה ביחזקאל, תגידו מה נס יותר גדול, שהעצמות היבשות יקומו מקברותיהם, או שעם ישראל לא יתפלג עוד פעם? אז אתם מבינים בהחלט שהנס היותר גדול זה העץ האחד, יהי רצון שנהיה ראויים לנס הזה.